אני עדיין בעלים, כמעט שנה כבר, בגלל שנדרסתי. יש לי מחלה, קוראים לה פרטס. היה לי גידול בראש, וההורים שלי מצאו אותי ברגע האחרון. אתה רואה את הבן שלך, את אותו אחד, שהיה מחובר למאות צינורות בבית החולים, ועבר את כל מה שעבר, ופתאום הוא יוצא מהכל, והוא רוכב על אופניים, מבחינתנו זה נס. רציתי לעזור לאופניים, רציתי לעשות הכל מחדש. בזמנו נסעתי באופניים. רציתי לנסות להתחיל לרכב עוד פעם. יאללה, קדימה, זה האחרון. מעכשיו, קדימה. תמיד דואלים מדברים על זה מה שאנחנו עושים, עבודה קבוצתית. ופתאום יש פה הוואי קבוצתי מדהים בין הילדים. נוצרים פה חיבורים באמת מרגשים, ואנחנו כבר נחשוב הלאה. זהו, תפיל אותה. זהו. יש לנו ווינרים. יש לנו פה קבוצה שהילדים מגיעים פעם בשבוע ומתאמנים. הם נורא מתרגשים וכולם מחכים רק להגיע כבר למסע הזה. קבוצת האמיצים לגלי אהבה! אנחנו היום מתרחקים יותר משבוע שעבר, אוקיי? שמור מרחק! אלין, נתנה לנו את האפשרות לעשות את זה בצורה של אהבה, בצורה של כיף. הפכתם להיות חלק מאוד מאוד חשוב בחיים שלנו, אז תודה. יפה, עוד טיפה טוסיקה. אני שולחת את התמונות לרופאים, אני שולחת את התמונות לאנשי הצוות, ואני אומרת להם, תראו מה הילדים האלה מצליחים לעשות. זה סיפור ניצחון ענק. עכשיו אנחנו עושים את הצ'ק-אין לכל הרופאים שנרשמו, וגם את זה. סקסי, אה? ממש ממש כיף לראות אתכם ביחד, מתמודדים ולומדים. לנקוב בקבוצה כזאת מיוחדת, זה מעלה את המצב רוח של כולם.